Nice to you. אז ערב טוב שוב לכולם, הנה, ברוכים הבאים לקהילה המקצועית למאמנים ומטפלים, בחסות מכללת יוזמות, מכללה בפריסה ארצית, 14 מרכזים בכל הארץ. והערב במסגרת שידור הלייב אנחנו לא מארגנים, אנחנו מארחים מארחים. את חגית לב. ערב טוב, חגית. היי. ערב טוב קובי, וערב טוב לכל מי שצופה בנו במסגרת הקהילה, בשידור לייב הזה. מה שלומך? קודם כל, תודה שהזמנת אותי, זה כיף וכבוד גדול, ומרגש גם, אתה יודע, אחרי היום הכל כך כבד ואפל ועצוב שהיה אתמול, מצאתי את עצמי באנרגיות יותר טובות הבוקר לקראת השידור הזה, ותודה, תודה על ההזמנה. אז קודם כל תודה לך שאת אומרת לי תודה. אנחנו נמצאים, תקשיבי, אנחנו נמצאים בקהילה המקצועית למאמנים ומטפלים, ובאמת יש לנו חומר אנושי מטורף, כלומר, אנשים, וואו, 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 אני אישית בתור מנהל קהילה, אני קורא כל פוסט, ואני מגיב גם לכל פוסט, ואני מגיב למגיבים, אז אני נמצא בעניינים, אני ממש נמצא בעניינים, וגם אני עוקב אחרייך כמובן, ובגלל זה את פה, לספר לנו, כמובן, הכותרת של השידור זה ספר מומחיות דיגיטלי, ספר דיגיטלי, אבל נכון. בוא לפני שאנחנו נדבר על העניין של ספר מומחיות דיגיטלי ולמה הוא נועד ואיך עושים אותו ואיך הוא מקדם אותנו וכולי וכולי וכולי, בואי תספרי לנו כמה מילים על עצמך שנכיר אותך קודם. טוב, אז קודם כל אני חגית לב, וכנראה שרוב הצופים מכירים אותי בתור חגית ליפסטר, שנים שנים של עשייה בתחום האימון האישי, עיקר המומחיות שלי זה ליווי נשים, לריפוי דפוסי התקשרות וליצירת זוגיות בריאה וטובה. אני עובדת בעיקר עם נשים, כבר למעלה מ-15 שנה אם אני עושה חשבון פשוט, ובנוסף יש לי עוד תחום שאני מאוד מאוד אוהבת והוא גם יקר מאוד לליבי, אני אשת תוכן, יוצרת תוכן, כותבת ספרים, עד היום יצאו כבר 5 ספרים, רובם דיגיטליים, הראשון שלי, ספר הביקורים שלי יצא ב-2015, סיפורים מהבטן, הוא היחיד שהדפסתי אותו גם, על היתר ויתרתי בהדפסה כי הכרתי את העולם הדיגיטלי והוא עולם הרבה יותר פשוט והרבה יותר נגיש, אבל כל קובץ שהוא ספר דיגיטלי יכול בהחלט להיות קובץ אחר כך של ספר מודפס. ההבדל ביניהם זה בעצם בנגישות, באפשרות לשלוח לקהל הקוראים את הספר בכאן ועכשיו, האפשרות לעשות כמעט 90% מהפעולות לבד, שזאת מטרת ההדרכה היום בעצם, כי מה שאני רוצה לתת לצופים שלנו היום, ובכלל למי שיצפה בהדרכה הזאת גם בשלבים מאוד מאוחרים, זה את הכלים ואת ההבנה איך ליצור ספר דיגיטלי בעצמך, כי הרבה מאוד פעמים כששואלים אותי מה ספר, מה להוציא ספר, איך אני יכול להוציא ספר, איך ניגשים לזה בכלל, אז כמו בכל דבר בחיים, כשיש תוכנית מסודרת, פעולות מסודרות, כשאנחנו מבינים שלב אחרי שלב איך עושים את זה, זה הופך להיות פתאום משהו מאוד מאוד פשוט, והיופי בספר דיגיטלי או בכלל בספרים, כי אנשי מקצוע הם מעצבים אותנו במקום מאוד גבוה, מבחינה שיווקית. כי תחשוב על זה בעצמך, אתה היום שומע על מישהו שהוציא ספר, מה התגובה הראשונית שלך? אה, מי שהוציא ספר, אני מחשיב אותו כבן אדם רציני. כלומר, בן אדם שיש לו איזה משהו לומר לעולם, מה זאת אומרת? נכון, בדיוק. והתפיסת עולם הזאת שלך, שאתה מחשיב אדם שהוציא ספר כאדם רציני, כאוטוריטה, כמומחה בתחומו, היא זהה כמעט לכל האנשים, כי בכל מקום שפוגשים אותי ואומרים, את כתבת את הספר הזה, או את כתבת את הספר הזה, ואני מספרת קצת על הספרים שאני כותבת, אז זה באופן אוטומטי נתפס אחרת בעיניים של מי שמדבר איתי, אבל זה גם נתפס אחרת בעיני הקהל. בעיני הקהל מבחינה שיווקית. כי למה? כי אנחנו רגע, כאנשי שנייה אחת, מקצוע, שנייה אחת, רגע, כן, כן, את כן, עוברת כמה צעדים קדימה ותני לי, אני רוצה טוב, ללכת צעד אחר צעד, אוקיי? טוב, בואי כן, נתחיל בשלב הראשון,
שאת הגדרת את עצמך כמישהי שכותבת תוכן. כלומר, את אחת נכון, שכותבת תוכן, וכולם אומרים נכון, באמת היום שתוכן זה דבר מאוד חשוב. תוכן, את מעבירה את מי שאת. נכון. אבל עם כל הכבוד, שנייה אחת, בוא שנייה נעצור. אנחנו בעידן שאנחנו רוצים הכל מהיר, אנחנו חסרי סבלנות, אין לנו זמן לקרוא המון תוכן. כלומר, אני מאמין ואני אשאל אותך, את רואה פוסט ארוך, פוסט של מישהו שאת לא מכירה. ראית פתאום פוסט ממש ארוך, ארוך. האם את תוכלי לקרוא אותו עד הסוף? כלומר, מה יהיה התנאים בכלל שתקראי אותו עד הסוף? ואני שואל אותך בתור מישהי שכותבת תוכן. אני אענה לך על זה, אני אענה לך על זה. בדיוק העברתי היום שיעור לאחת המתאמנות שלי בנושא של שיווק באמצעות תוכן ואיך עושים את זה נכון, כדי שבן אדם שנתקל בפוסט של מישהו שהוא לא מכיר, כן יקרא אותו, ולא, אתה יודע, ברגע שאנחנו רואים את ההמשך עוד הזה וצריכים ללחוץ, ורואים את כל האורך של הפוסט, אז אנחנו מעבירים, אבל אנחנו מעבירים שלא קורים כמה דברים שחשוב שיקרה, אוקיי? באיזה מצבים אנחנו מעבירים? קודם כל כי הכותרת לא דיברה אלינו. זאת אומרת, הכותרת, השלב הזה שאתה מוציא פוסט, הכמה מילים הראשונות שהם למעשה הכותרת, הם שיקבעו אם בן אדם יקרא או לא יקרא. לא אם הוא יקרא עד הסוף, אלא אם הוא יקדיש לך את התשומת לב אפילו לשניים שלושה משפטים הראשונים שכתבת. עכשיו, כותרת, אני תמיד אומרת, חייבת לבעוט לנו בבטן. אם היא לא בועטת לנו בבטן, אם היא לא מחזיקה אותנו באיזושהי צורה, אנחנו נעבור על זה. אלא אם כן זה בן אדם שאנחנו מכירים ומעריכים וקוראים אותו וצורכים את התכנים שלו, שכבר מראש אנחנו יודעים שמה שאנחנו הולכים לקבל עונה על הציפייה שלנו ומעבר. אבל אם זה אדם זר, ורובנו רוצים להגיע לאנשים הזרים כדי להרחיב את הקהל שלנו וכדי שיכירו אותנו כמה שיותר, אז הדבר הראשון זה כותרת, אוקיי? וכותרת חייבת להיות מסקרנת, וכדי שהיא תהיה מסקרנת, כדאי שהיא גם תסתיים בסימן שאלה. כמו לדוגמה, התחלתי את הזום, לא האמנתי מה יקרה בהמשך. לא צפיתי שזה יקרה, שזה מה שיהיה בהמשך. זאת אומרת, אני מדברת על משהו ומעלימה משהו. זה תמיד, תחשוב, רגשית כמו פינג פונג בין הרגשות. עכשיו, מאוד מאוד חשוב לי כאן להגיד שהרבה מאוד פעמים אני רואה אנשי מקצוע כותבים מדם ליבם. מדם ליבם, באמת מתוך רצון שיכירו אותם, שירכשו את השירותים שלהם, והם מפספסים דבר אחד מאוד מאוד מהותי, שהכתיבה מרוכזת בך, אתה מפספס את מי שקורא. תמיד כשאתה בא לכתוב על העסק שלך, אל תכתוב מהעיניים שלך. אל תכתוב ממה אתה צריך. צריך שיכירו אותי, צריך שיבואו אליי לאימון, צריך שישלמו לי. זה לא המקום הנכון לכתוב ממנו, אלא תכתוב מה הלקוח, על הלקוח שלך, על הקורא שלך. לא ברמה הוא בא אליי לקליניקה וישב מולי בקורסה, ואז הוא התחיל לספר לי על הדודה ועל הסבתא שלו. זה לא מעניין. מה המכנה המשותף של האנשים שמגיעים אליך לקליניקה? עם מה הם באים בדרך כלל? ברגע שאנחנו נותנים את זה, אנחנו גם פוגעים באנשים שבאמת צריכים אותנו, באמת רוצים אותנו, ואז בדרך כלל קוראים. עוד טיפ מאוד מאוד חשוב, תפסו. רווח, רווח, רווח. העין שלנו בעידן של הפרעת קשב קולקטיבית לא יכולה לקרוא בלוק. אתה עוקב אחריי, אני חושבת, לא מעט שנים אנחנו מכירים ברשת, יש לי סגנון כתיבה מאוד מאוד ייחודי, 2, 3 משפטים, רווח, 2, 3 משפטים, רווח, ואז אין את הפחד הזה מלהקיש עוד ולראות מלל שלא נגמר ובבלוק שאין בו רווחים, ויותר קל לקרוא. לפעמים אני אפילו מקצינה 2 מילים רווח, 2 מילים רווח, אבל נכון. צריך גם לדעת איפה לשבור את זה. העניין הזה של הצורת כתיבה, כלומר, אני מדבר בטכניקה של לעשות רווח. אני, לדוגמה, אני מסיים פסקה של 2-3 משפטים, אני לוחץ פעמיים אינטר,
אני עושה פעמיים נכון. רווח, ואז רואים את הרווח. זה לא פעם אחת, פעמיים אפילו אני עושה, ליצור את הרווח הזה. אבל אני רוצה, כמו שאמרת, כמובן, בתוכן, את יודעת, אני פעם גם היה לי איזה שידור על כתיבת תוכן, ואמרתי להם, ואני הראיתי להם דוגמה על פוסט שכתבתי בנושא עושר. והראיתי להם שתי דוגמאות, אני באמת העליתי לפני זה אצלי בדף שני פוסטים על עושר, והראיתי להם את ההבדל בתגובות ובלייקים בין פוסט אחד לפוסט שני, בין כותרת של פוסט אחד, שכמו שאמרת, בעיטה לבטן, שאני רשמתי, הכותרת הייתה, מיליונרים הם אנשים לא מאושרים. עכשיו, מישהו קורא זה את זה ואומר, כותרת מרגיזה שגורמת כן, גם לרצות לקרוא ולהגיב ולריב איתך. כן, על סמך מה הוא אומר את זה? מה זאת אומרת, כולנו רוצים להיות נכון. הרי מיליונרים, מה זאת אומרת הוא קובע מיליונרים לא מאושרים? ודרך אגב, אם אני אקח את עולם התוכן לעולם ההרצאות, גם פתיחה של ההרצאה, שאת באה בגביעה כזאת, שנותנת בוקס לבטן, פתאום הקהל נכנס למין סטרס, וכל המיקוד שלו אלייך, נכון שיש פה סיכון, יש קצת סיכון שאת נכנסת לסוג של עימות עם הקהל, אם את נותנת איזה הצהרה שהיא מנוגדת למה שכולנו מכירים, אבל לעומת זאת את משיגה את הקשב שלהם. את צריכה, כמובן, זה טכניקות להתכונן לזה, צריך אבל להיות זהיר עם זה. כן, צריך להיות זהיר עם זה, עד כמה את הולכת עם הגביעות שלך בחדות ונגד, אבל זה אחת השיטות. אבל לגבי אני שוב, אני רוצה להתעכב שנייה על התוכן, כי אנחנו נדבר בסוף על כתיבת ספר דיגיטלי. עכשיו, לא כל אחד יכול לכתוב ספר דיגיטלי, עם כל הכבוד, אפילו שזה דיגיטלי, אני לא מדבר על כתוב. אפילו, את יודעת מה, אני אגיד לך מה, אם אני אכתוב את הספר הדיגיטלי, יהיה לי הרבה יותר קשה מספר כתוב. כי למה? כי אני הייתי כבר בהוצאת ספרים, ובהוצאת ספרים אין להם בעיה, הם אומרים לך, אתה רוצה עם ליווי של מישהי שתעזור לך לכתוב, בלי ליווי, יש להם כל מיני תוכניות מפה להודעה חדשה, עם כמובן מחירים שונים. בספר דיגיטלי זה אני כותב אותו. אני כותב את הספר, כלומר, עוד שנייה תתני לנו הסבר איך עושים את זה, ואת נכון. הכלים. אבל השאלה שלי לפני זה לגבי התוכן, אני רוצה להתעכב על עוד שאלה קטנה. האם לכתוב תוכן אפשר ללמוד? כל אחד יכול ללמוד לכתוב תוכן? חד משמעית כן. ואני אגיד גם למה, אוקיי? לא להילחץ מתוכן ולא להילחץ מכתיבה. זה אמצעי ביטוי. זה אמצעי ביטוי שעוזר לנו לקיים מערכת יחסים רגשית ומקצועית עם הצד השני. כשאני באה לשבת ולכתוב, אני לא כותבת, אני מדברת בראש, אני מקליטה את עצמי, אני מתמללת את עצמי, אני עורכת, אוקיי? וכשאתה חושב, כשאתה מוריד רגע את הלחץ, מוריד רגע את הפחד, את השיפוטיות כלפי עצמך, אני לא יודע לכתוב תוכן, כולנו יודעים לכתוב. מכיתה א' אנחנו למדנו לכתוב, אוקיי? השאלה היא איך, הטכניקה, אוקיי? וטכניקה זה משהו שאתה יכול ללמוד, כל אחד יכול ללמוד, בדיוק כמו טכניקה לערוך סרטונים או לצלם סרטונים או לבשל או לאפות או אני לא יודעת מה. אני רוצה להגיד לך שבתור אשת תוכן ובכלל בתור אישה שכותבת, אני חושבת מגיל 9, מאז שאני זוכרת את עצמי, אני כל הזמן בלמידה מתמשכת איך כותבים תוכן, איך מדייקים, איך פורצים מחסומי כתיבה, איך מתגברים על המקום הזה שפתאום אין לי שום רעיון ושום דבר. אז כשאין לי שום רעיון, אז אני כותבת תוכן על זה שאין לי שום רעיון. על המקום הזה ברגע שאין לי שום רעיון כאדם, כאשת מקצוע ומה זה אומר עליי, ואת זה אני מנגישה. אחד הדברים שלי באופן אישי, לא כולם חייבים להתחבר, אבל לי באופן אישי מאוד חשוב בתוכן שאני יוצרת, שהוא יהיה אותנטי ובאמת ישקף את מי שאני, כאילו שאתה עכשיו באמת מדבר איתי, אתה תקרא אותי, זה בדיוק כמו שאני מדברת מולך, בטונציה, ובדמות שלי ובמי אני, אין הבדל בין מה שאני כותבת למי שאני בחיים, בדרך שאני כותבת. וזה משהו שאני באופן אישי מאוד מקפידה עליו, כי אני לא אוהבת את כל המסכות ושואו, ואני, מה יש יש, ומה אין גם אין, והכל בסדר, הכל בסדר, ועד היום אני חושבת
יש לי כבר למעלה מ-15,000 עוקבים ברשתות החברתיות, בפייסבוק בעיקר. לי הכתיבה מאוד מאוד עוזרת, ואני באמת באמונה וגם ידיעה שכל אחד יכול ללמוד לכתוב, ולחדד ולהשתכלל, כמו כל יכולת אחרת. אה, אין שום ספק שישנם אנשים שאני עוקב אחריהם בפייסבוק ואני לומד מהם לכתוב. כלומר, אני רואה איך הם כותבים, אני רואה את התבנית שלהם, איך הם כותבים, באיזה שפה, איך הם... הרי כל פוסט זה כמו סיפור. את בונה נכון. סיפור מההתחלה, כמו שאמרת, בכותרת, לגרום לי להיכנס, לקרוא את השתי שורות הראשונות ולאט לאט להישאב לזה. את יודעת, אני פרסמתי בדיוק בקהילה סופר שמישהי, אני ראיתי בפייסבוק. דרך אגב, שהעלתה את הפוסט שלו ואני מאוד התלהבתי, הוא סיפר על הסיפור שלו מכיתה א', איזה מורה שפתאום הסיפור הזה עשה לו פלשבק, בגיל 40 זה חזר אליו, הסיפור, והוא סיפר את זה, וזה פוסט ארוך, אבל הוא סיפר את זה בצורה כל כך קולחת, שאת לא רוצה אפילו להפסיק לקרוא את הפוסט. כלומר, כי זה זה, תופס אותך. זה אומנות, זה אומנות. אבל מה תפס אותך? מה היה הרגש שתפס אותך? אה, כמו שאת אמרת, זה סיפור אותנטי. זה סיפור האותנטיות, אותנטי, הסקרנות. הסקרנות וגם סיפור שיכול להתחבר לכל אחד מאיתנו, כי כל אחד מאיתנו זוכר סיפור מבית ספר. אין אחד שאין לו איזה סיפור מבית ספר. הזדהות. כן, הזדהות, הזדהות. בסופו של כשאתה דבר. יכול ליצור הזדהות, וזאת יכולת שיש לכולנו, על אחת כמה וכמה, כי אנחנו אנשי רוח ורוחניות והתפתחות אישית, ולרובנו, ואני מאמינה, אין אחד בקהילה שאין לו סיפור אישי מעורר השראה, שכמעט כולנו יכולים להתחבר אליו, וזה העניין, זה מערכת יחסים רגשית של פינג פונג, באמצעות מילים שאתה מעביר, ואתה אומר, מה אני רוצה שהצד השני ירגיש עכשיו? אני רוצה שהוא יתרגש, אני רוצה שהוא רגע יעצור את הנשימה, אני רוצה שיביע חמלה כלפיי, שיחשוב שאני מסכנה, שיביע הזדהות, שיחשוב שאני קורבן, שיחשוב שאני אמיצה, מה אני רוצה שהקורא ירגיש? כי למה זה חשוב? כי אם לא הצלחתי ככותבת להפעיל אצל הקורא את מנעד הרגשות, נכשלתי בתפקיד שלי ככותבת. נכשלתי. כי האומנות הזאת של כתיבה או של סטורי טיילינג, של סיפורים באמצעות כתיבה, היא אומנות הפעלה של רגשות. ובגלל זה אנשים מאוד אוהבים סיפורים. אנחנו יונקים סיפורים מהרגע שאנחנו קטנים. כל סיפורי האחים גרים וסינדרלה והנסיך הרומנטי וכל זה. למה אנחנו מרותקים אליהם? כי זה מפעיל את הרגשות שלנו. ועם זה אנחנו גדלים, עם הסיפורים האלה. ולכן גם כאנשי מקצוע, כשאנחנו מוציאים את המקצועיות שלנו באמצעות סיפור, ויש גם לזה סכמה מובנית, אחד הדרכים שאני מאוד אוהבת לכתוב בהם זה סיפור הגיבור, אוקיי? התחיל, הוא יצא, היה קושי, הקושי הזה כמעט הרס לו את החיים, והופ, יש happy end. למה? כי זה מלווה את הקורא ברגש להבין, להיות שם, להבין מה קורה לו, מה הוא עשה, איך הוא התגבר, לדאוג לו, שאו-טו-טו קורה לו משהו, ואת זה כל אחד יכול ליישם על מגוון הסיפורים שמגיעים אליו לקליניקה או לעסק, ופשוט לשבת ולכתוב את זה, ואם צריך לקחת עזרה, אז לא חסר היום לא יוטיוב ולא צ'אט GPT, שאני אגב עובדת איתו השכם והערב, תמיד פתוח צ'אט GPT על המסך, כי מבחינתי הוא יד ימין שלי גם, בהרבה הרבה מאוד פיתוחים של סיפורים, כיוונים, רעיונות, כותרות, אני מאוד משתמשת בבינה המלאכותית, זה גם מקצר לי כמעט ב-70% מהזמן של יצירת הספרים, ואני ממליצה בחום, מי שעדיין לא נחשף, להיחשף, ללמוד, זה בהחלט עוזר ביצירת תוכן. אז דרך כן, כל אגב, אחד יכול ללמוד לכתוב לשאלתך. כן, בסופו של דבר, הכלי הזה של הבינה המלאכותית, אני בחודש וחצי, חודשיים האחרונים נכנסתי לקהילות רלוונטיות, ווואו, כלומר, איך תיארתי את זה?
אנחנו עכשיו, הבינה המלאכותית צריך לעלות על הרכבת כי היא ב-100 קמ"ש. עוד שנה נכון, מהיום היא תהיה ב-400 קמ"ש, זה כבר יהיה מאוחר מדי. אז כדאי עכשיו כבר לעלות על הרכבת הזו כדי להבין. אני, ש... אני שומע אנשי תוכן, איך ראיינו איזה מישהי שאמרה, תקשיב, אני בונה קמפיין לדוגמה לחברות. הייתי עובדת פעם שבוע, היום זה הצטמצם ליום. יום נכון, אני עוצרת קמפיין לחברה ביום אחד, היא אומרת. היא אומרת, אתם צריכים נכון. פשוט מאוד להבין שה-Chat GPT, יש לכם עוזר אישי, אתם צריכים בדיוק. לדעת איך עושים את ההפעלה שלו, והוא יעשה בשבילכם מה שאתם רוצים. מה שאתם רוצים הוא נכון. עושה בשבילכם. הוא ייצור בשבילכם את כל והיא דרך אגב עוסקת בתוכן, האישה הזאתי. ראיתי שידור שלה, אירחו אותה, ויש לה גם קהילה טובה. אחרי זה מקסימום אני אתן לך את הקישור של הקהילה שלה, של הבחורה הזאת. היום זה עולם מטורף, אני כבר שנה, מאז שהבינה המלאכותית פרצה לי לחיים, אני שנה צוללת עומק לתוך הדבר הזה, ואני רוצה להגיד לך שאם בעבר היה לוקח לי 3 או 4 חודשים לכתוב ספר, לכתוב ספר מודפס, כן? אין הרבה הבדל אגב בין ספר מודפס לספר דיגיטלי, כי את כל הספרים שאני כותבת דיגיטלית אני בלחיצת כפתור יכולה להדפיס אותם, זה אותו עימוד, אותה הגעה, אותו טקסט, אותו אורך, זה אותו דבר, אחד לאחד. אני פשוט בוחרת לעבוד בפורמט הדיגיטלי כי לי הוא יותר נוח בהיבט האישי שלי, אני מוכרת את הספרים גם באמזון, הם מתורגמים גם לשפות אחרות, אבל היום אני מסוגלת לשבת שבוע שלם וליצור ספר עם העזרה של הבינה המלאכותית, אוקיי? זה כשאני עושה את זה לעצמי. אם אני צריכה עכשיו לכתוב לאיש מקצוע אחר, כי חלק מהשירות שלי זה גם סופרת צללים, זאת אומרת, אני כותבת הכל אבל אף אחד לא יודע שאני כותבת, ואז אותו איש מקצוע מציג את זה כספר שלו, זה יכול לקחת לי חודש. אם אני צריכה להיכנס לנעליים של איש מקצוע אחר וליצור עבורו את הספר הדיגיטלי כדי שהוא יפתח עוד ערוץ רווח נוסף ויגיע לעוד קהל נוסף, זה יכול לקחת לי חודש, שזה כלום זמן. זה שום דבר. אוקיי. אז בואו ניכנס לנושא הזה של ספר מומחיות דיגיטלית. כלומר, מתי בן אדם צריך להבין, מתי כלומר בן אדם הגיע לתובנה הזאת, ואני אשאל אותך בתור אחת שהוציאה כמה ספרים דיגיטליים, מתי הגעת לתובנה הזאת שאוקיי, את רושמת תכנים וזה וזה, כדאי לאגד את התוכן הזה באיזה ספר אחד שאותו אני משווקת לעולם. כלומר, מה פתאום להוציא ספר מומחיות דיגיטלית? כלומר, מה? יש לי קהל, יש לי קוראים, יש לי רצון להגיע לעוד אנשים, ויש לי מגבלה אחת שיש אותה לכולנו, היא נקראת זמן. יש לי בסך הכל 24 שעות ביממה, גם אם אני עובדת 8 שעות וכל שעה אני מאמנת מישהו אחר, עדיין אני במגבלה של זמן. אם אני רוצה להגיע לעוד אנשים ושעוד אנשים יכירו אותי, אז אחת הדרכים הכי טובות בעיניי היא להנגיש את הידע שלי לאנשים אחרים בלי אלמנט הזמן, כי אתה מסכים איתי שאם אתה תקנה ספר שלי, אתה תקרא אותו בזמן הפנוי שלך, נכון? אבל אם אני אצטרך לאמן אותך, אז אנחנו נצטרך לצאת מהבית, להתלבש, או להיכנס לזום, או להיכנס לאוטו, וזה כבר אלמנט של זמן אחר לגמרי. מעבר לזה, זה עוד ערוץ רווח לא מבוטל. הספר האחרון שאני הוצאתי היה באוקטובר 2022, 2022 היה גחמה לחלוטין, לא משהו מתוכנן, מכיוון שאני מתעסקת בתחום הזוגי של נשים, יש תופעה שנקראת גוסטינג, מתחילים קשר ונעלמים מתוך מערכת היחסים. ובגלל שזה הגיע לעולם המקצועי שלי מכל כך הרבה נשים, ונחשפתי לזה גם בפוסטים, וגם מהנשים שמגיעות לאימון, ופתאום ראיתי את זה בכל מקום, כנראה האנרגיה שלי הייתה שקועה שם כדי לפענח את התופעה הזאת, אמרתי וואלה, אני עונה לזאת, אני עונה לזאת, אני עונה לזאת, אני עונה לזאת, בוא נענה לכולם, שכולם יוכלו לקבל את התשובה, אוקיי? ואז הוצאתי ספר שנקרא גוסטינג, אני חושבת שישבתי שבועיים וכתבתי אותו, משהו כמו 80 עמודים, קובץ דיגיטלי. אתה יודע מה קרה אחרי שהוצאתי את גוסטינג? קודם כל, במיידי ב-24 שעות הראשונות הוא הכניס למעלה מ-4,000 שקל, ואני מדברת על קובץ דיגיטלי שנמכר
39 שקלים לצורך העניין, כן? אז גם המחיר הוא זמין, גם הבעיה היא בוערת, וגם הקהל הוא קיים. אז נתתי פתרון לבעיה בוערת לקהל קיים שדרש את הפתרון הזה, כשאני לא יכולה לתת את הפתרון הזה לכל אחת ולדבר איתה באופן אישי, גם אם הלב שלי מאוד רוצה לעזור לכולם, אני לא יכולה לעשות את זה. זה יצר הכנסה מאוד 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 יפה, ולא פגע לי בזמן שלי, לא בזמן שלי, לא בזמן עם הבן זוג שלי, ולא עם הילדים שלי, ולא בזמן מקצוע אימון שלי, אוקיי? ותוך שבועיים, שזה כלום זמן, וזה נדיר שזה קורה, אני כאילו מודעת מאוד לסיטואציה, הוא הגיע גם לרדיו תל אביב, לתוכנית של שי ודרור, הצמד הזה. איך זה, אני לא פניתי, לא שום דבר, איך זה קרה? בגלל שזאת הייתה בעיה מדוברת ובוערת, ובגלל שזה היה הדבר היחיד שעשית גוסטינג בגוגל, זה הדבר הראשון שעלה, אז הם פנו אליי, ואז התראיינתי גם בתוכנית רדיו, שנתנה לי עוד יותר בוסט מטורף, גם לי כאשת מקצוע, גם לספר, כמובן שגם המחירות שלו עלו, אז הזמן שלי נשאר אותו זמן. אז כשאתה חושב כאיש מקצוע מתי הזמן להוציא ספר, מתי שאתה רוצה, זה הזמן, אתה מבין? אין זמן, כי אתה איש מקצוע, אתה נחשף כל יום, יש לך מה להגיד, יש לך גם כאדם, כקובי, יש לך מה להגיד, יש לך אג'נדה מעבר לזה שאתה איש מקצוע, נכון? הרי לא סתם אתה כותב 365 תובנות ביום, נכון? למה אתה עושה את זה? למה אתה עושה את זה? אני עושה את זה במטרה אחת, יש לי את המנטרה שלי, כל אחד יש לו משהו לתת למישהו, כדי להפוך את העולם שלנו לטוב יותר ואוהב יותר. ואני חושב שעם ה-365 תובנות האלה, אני הופך את העולם שלי טוב יותר, ואני לא רוצה שאני אשמור אותם אצלי. אני רוצה לתת אותם לעולם, כי אני חושב שחלק מהתובנות באמת? האלה יהיו עזרה למספר חבר'ה, אפילו לאחד, זה יעזור. תובנה אחת באמת? תשנה לו את החיים, זהו, עשיתי את שלי. מהמם, וזה הזמן להוציא ספר. ברגע שאתה כאדם, כאיש מקצוע, אומר, יש לי מה לתת לעולם, ואני רוצה לתת את זה לעולם, אוקיי? אז זה בדיוק הזמן להוציא ספר, כי אז מה שעוברים בתהליך הזה, של להוציא ספר, זה קודם כל להבין מה אתה רוצה לתת. ממש, דף את מה אתה רוצה לתת, באיזה תחום אתה רוצה לתת את מה שאתה רוצה לתת, ממש ככה בבולטים, זה אני רוצה, זה אני רוצה, זה תקשורת בזוגיות, זה איך מעבירים מסר, זה איך יוצאים מכל מיני מריבות, סתם עכשיו אני לוקחת אותך לאיזשהו רעיון של ספר, אוקיי? זה הסיפור האישי שלי, זה כמה דוגמאות על מקרים קלאסיים שעבדתי עם המקרים האלה, ואת כל זה אני מאגדת לספר. עכשיו, אם אני צריכה לכתוב את הספר הזה בשבילך, אז כמובן שאני אראיין אותך, אני אדבר איתך, אני אעשה את זה מהעיניים שלך. אם אתה רוצה לכתוב את הספר בעצמך, אז הדבר הראשון שאתה צריך שיהיה לך זה תוכנה של תמלול. תוכנה של תמלול. מה אוקיי, רגע, הכוונה? שנייה אחת, רגע, אבל בוא שנייה אחת לפני זה. זאת בדיוק הייתה השאלה שבאתי לשאול אותך. כן. אוקיי, אני החלטתי שיש לי, בוא נגיד, אני רושם תוכן בפייסבוק, ויש לי עוקבים, והחלטתי יום אחד, קובי, בוא תאגד את כל מה שרשמת, אתה כבר 18 שנה בפייסבוק, לא יודע כמה, מ-2009, אנשים אוהבים את מה שאתה רושם, בוא תעשה ספר, בוא תרשום ספר, תרשום ספר. אני לא מדבר עכשיו על התוכנה, אני פותח וורד, אני בתור עצמי פותח וורד, אני מתחיל לכתוב את הספר שלי, מתחיל לכתוב, לא יודע. השאלה קודם כל, איפה אני אמור להתחיל? אני אמור להתחיל עם עצמי, אני אמור לקחת קורס אצלך, איך לכתוב ספר בכלל, אני לא מדבר עכשיו על הצד הטכני, עזבי אותי מהצד הטכני, אני מדבר עכשיו לכתוב את הספר שלי, לכתוב אותו. לכתוב ממש. איך בדיוק אני מתחיל? אני מסתמך על מה שכתבתי בתוכן, שאני יודע כאילו לכתוב תוכן, אבל בכל זאת, זה ספר, צריך להיות איזה סדר מסוים, זה דבר קצת יותר מורכב מפוסט שאני רושם. פוסט כל יום, כל אחד עומד בפני עצמו, אין לי בעיה, אני משקיע 20 דקות ברשימת פוסט, מעלה אותו.
אין, לא צריך להיות את הקשר בין הפוסט שרשמתי אתמול להיום. אני רושם כל אחד, כמובן, בתחום התמחות שלי, אבל אין איזה קשר. בספר צריך להיות איזה מין כזה match-up, איזה, כמו שספר צריך להיות. את יודעת, התחלה, אמצע, סוף, רעיונות וזה. אז מה אני עושה? איך בדיוק אני מתחיל את התהליך של אתה כתיבת ניגש ספר? לזה. אוקיי. אז קודם כל, זו שאלה נהדרת, ואני אעשה קצת סדר, אוקיי? כשאתה מדבר על התחלה, אמצע וסוף, אנחנו מדברים על הסיפור, על הסיפור הסיפורי, מה שנקרא, הרומן הרומנטי. זה לא ספר מקצועי שמראה את המומחיות שלי, זה לא ספר אוטוריטה, אוקיי? זה ספר סיפורת. זה לא מה שאנחנו כותבים. מה שאנחנו כותבים הוא מהעולם המקצועי שלנו, אוקיי? ההדרכה הזאת בזום שאנחנו עושים עכשיו היא על ספרי אוטוריטה. המטרה של ספרי אוטוריטה היא להנגיש את הידע המקצועי שלי, פלוס החוויה האישית שלי, כדי שהקורא יתחבר אליי ויכיר אותי, ואת זה אני לעולם לא אתחיל בקובץ וורד. ולמה? כי אם אני אתחיל את זה בקובץ וורד, אני איבדתי ידיים ורגליים. כי הראש שלי יתחיל באמת לחשוב, רגע, אבל מה אחרי, ומה לפני, ומה אני כותב פה, ומה אני כותב שם, וזהו. והסיכוי שיצא מזה ספר דיגיטלי, על אחת כמה וכמה ספר אוטוריטה, הוא כמעט אפסי לחלוטין. מה אני כן עושה וכן ממליצה לעשות, ואני לא עושה קורסים. דרך אגב, אמרת קורסים, אני לא עושה קורסים, אני לא מלמדת אף אחד איך לעשות את זה. למעשה זאת ההדרכה הראשונה שאני מעבירה. אני כן יוצרת ספר דיגיטלי לאנשים אחרים, זה כבר תחום אחר לגמרי, אבל איך עושים את זה מי שרוצה לעשות את זה לבד, כמו שאני עושה את זה, אוקיי? קודם כל, מה אתה רוצה להעביר? מה שאתה רוצה להעביר זה מי אתה ברמה המקצועית, נכון? אוקיי, אז אם אתה למשל יועץ תזונה, בסדר? אתה יועץ לענייני תזונה ואורח חיים בריא ואתה רוצה להוציא ספר אוטוריטה, אז קודם כל, הדבר הראשון, שב עם עצמך, תקליט את הכותרת של 10 הפרקים הראשונים. מה זאת אומרת? על מה אני בונה את 10 הפרקים הראשונים? על סמך 10 הבעיות הראשונות והבוערות שהלקוחות שלי מגיעים איתם. זה יכול להיות לחץ דם נמוך, זה יכול להיות רצון לעלות במשקל, להוריד במשקל, זה יכול להיות כאבי ראש שלו, לא יודעת, אני לא יועצת בריאות ובטח לא כושר, אבל הבעיות שהלקוחות שלך מגיעים, שחוזרות על עצמם באופן רנדומלי, חייבות להפוך ולהיות פרקים בספר. אוקיי? כתבת, הקלטת את זה, אני עובדת המון עם הקלטה. למה עם הקלטה? זה חוסך לי זמן, אחר כך אני מתמללת את זה, שזה חוסך לי עוד יותר זמן, אני לא צריכה לשבת ולהקליט כל היום, ואז אני מעלה את זה להערכה והגעה, ועושה את הדברים היותר טכניים ומקצועיים. אני כמעט ולא כותבת, אני כמעט ולא מקלידה, ולכן זה גם חוסך לי הרבה מאוד זמן ביצירת הספרים, אוקיי? אז אמרנו, 10 הבעיות שחוזרות על עצמם כל הזמן בתחום המקצועי שלך, הופכות להיות 10 הפרקים. וכל פרק אתה עונה על הבעיה, בצורת הסיפור של הלקוח, בצורת הבעיה, בצורת הפתרון, בצורת תוסיף לו מתכון, תוסיף לו קישור לאיזה סרטון שלך ביוטיוב, ויש לך פרק. וככה לשני, לשלישי, לרביעי, אני יכולה להגיד לך באופן כמעט ודאי, אתה תגיע בדרך הזאת לקובץ דיגיטלי של מינימום 60 דפים. שזה המון לקובץ דיגיטלי, זה המון. וככה אתה יוצר את הספר שלך. לא לשבת מול קובץ וורד, כי זה א' נורא מלחיץ, כי רובנו נקבל blackout כשנראה את הדף הלבן ולא נבין איך להתחיל את זה בכלל. לעשות את זה הרבה יותר פשוט. אוקיי? לעשות את זה יותר פשוט. אחר כך, כשיש את זה כבר, והקלטת את עצמך מדבר כל פרק, כל בעיה, תקליט את עצמך מדבר כאילו אתה עונה ללקוח שמגיע עם הבעיה הזאת. וזה הרבה יותר קל. למה? כי אז אתה שומע את כל ההקלטה, שם מכשיר תמלול ליד ההקלטה, זה מתמלל, אוקיי? זה מתמלל, ואז מה נשאר לך לעשות? סדר.
למחוק אותיות, לתקן, להוסיף מילים, לעשות קצת מחקר עוד יותר מעמיק, להביא סימוכין מכל מיני מחקרים אחרים, לעבות את הפרק שיצרת. עושה יותר סדר? נראה יותר פשוט? כן, אין שום ספק. עכשיו העניין, אמרתי לך בוורד, ואז הזכרת איזה שם של תוכנה. כן, אני עובדת עם האנדרואיד, באנדרואיד יש תוכנה לתמלול בזמן אמת, וכשאני יוצרת ספר ואני כאילו מדברת לתוכנת הקלטה, לרשם קול שמקליט אותי, אחר כך אני סוגרת כאילו משמיעה לעצמי את מה שדיברתי. הרבה יותר קל לנו לדבר מאשר לכתוב לרובנו, כי רובנו לא אנשי תוכן, אז יותר קל לנו לדבר מאשר לכתוב, ואז ברגע שאני לוחצת פליי, התמלול בזמן אמת מתמלל אותי. הוא מתמלל אותי על קובץ וורד, אצלי זה מחובר לגוגל דוקו, אוקיי? ואז באופן אוטומטי זה כבר בתוך המחשב, ואז אני עושה ניקיון ועיבוי לכל פרק בפני עצמו. זה פסקאות, ריווח, סימני פיסוק, מכניסה מחקרים, מכניסה סימוכים תומכים, יכולה להכניס גם איזשהו לינק לסרטון שלי שאני גם מדברת את הפרק ומסבירה יותר לעומק, וככה אני יוצרת ספר דיגיטלי, פשוט ככה הלכה למעשה, ואני כמעט ולא מקלידה. רגע, ויש תוכנה לעריכת ספרים דיגיטליים? יש איזו תוכנה מיוחדת? לחלוטין כן, לחלוטין כן, לחלוטין כן. אני עובדת עם תוכנה, עם אתר למעשה, עם אתר שנקרא אורבוקס, אוקיי? הוא אתר שרובו חינמי, הוא ייתן לך לייצר, נדמה לי, 2 ספרים דיגיטליים ללא תשלום, אבל אחר כך יש שם תשלום ממש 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 מינימלי של 23 שקלים בחודש, שאתה יכול לייצר כמות של ספרים אינסופית. ואז בעצם מה שקורה, אתה מעלה את הקובץ שעבדת עליו, את הקובץ וורד של הספר שלך, אחרי שעשית לו הגעה וקבעת את הפרקים ועשית לו סדר והוספת, אתה יכול להוסיף לו גם תמונות ויכול להוסיף לו גם קישורים לכל מיני, יכול להוסיף לו קישורים לפייסבוק שלך, יכול להוסיף קישורים לוואטסאפ שלך, שבלחיצת כפתור הקורא יכול עכשיו לשאול את קובי שאלה, לא הבין משהו, רוצה להתייעץ על משהו, בלחיצת כפתור הוא יכול להגיע אליך, וכל אחד יכול לעשות את זה. אני יודעת שאולי זה נשמע איזשהו וואו דיגיטלי, אבל באמת תיכנסו לאתר הזה של האורבוקס, אני אשלח לך גם את הקישור אחרי השידור, או אצרף אותו בעצמי, כל אחד יכול לעבוד בעברית, זה לא באנגלית, לא להיבהל, אפשר לשנות את השפה של האתר לעברית, ופשוט לעבוד לפי מה שכתוב שם, שזה בעיקרון להעלות את הקובץ שעבדת עליו בוורד, להעלות אותו as is לממשק הדיגיטלי, ויש לך ספר דיגיטלי. ואם אתה כמובן רוצה להשקיע בזה, ואני מאמינה שאנשים שיוציאו ספר דיגיטלי רוצים להשקיע בזה ושזה ייראה מקצועי ומכבד את המעמד שלהם, אז גם לקחת גרפיקאי חיצוני ולעשות כריכה כמו שצריך, לא צריך כריכה אחורית, כי בקבצים של ספרים דיגיטליים אין כריכה אחורית, יש רק כריכה קדמית, והממשק הוא ממשק מדפדף, בדיוק כמו ספר רגיל, ממליצה בחום. רגע, ומבחינת הגעה שלו, איך בדיוק אני עושה את הגעה? הרי אני לא יודע לעשות הגעה, אני לא לשונאי, אני לא יודע אם העברית שלי נכונה, אם השתמשתי בקישור הנכון. יש גם תוכנות שעושות הגעה לספר הזה? אז גם אני לא עורכת לשונית, ויש לי המון שגיאות כתיב, ויש לי, כמו כל אחד אחר, גם צורך, חובה, must, שיעשו הגעה על התכנים שאני כותבת, אבל יש פלאג אין שאני שמה על ה-chat GPT, שהוא העורך תוכן כביכול, או העורך הלשוני שלי, ואז אני מעלה את הקובץ קודם כל לבדיקה, ואם אני רוצה ממש ממש ממש, אתה יודע, להשקיע בזה ממש עריכה מקצועית, אז אני מעבירה את זה לעורכת תוכן, חד משמעית, לעורכת לשונית.
מה שנקרא, כן. אוקיי? אז יש גם אתרים בלי שום קשר לצ'אט GPT, שזה התפקיד שלהם, לעשות הגעה על התוכן, עולה כמה גרושים, גג 100 שקל, תלוי כמה מילים יש לך בקובץ, ואז אתה שולח להם את הקובץ, הם שולחים לך אותו מתוקן, ואתה יכול להיות רגוע שאין שגיאות תחביר, אין שגיאות כתיב, שהכל נראה כמו שצריך, יש אפשרות גם כזאת. אני באופן אישי עושה את ההגעה דרך צ'אט GPT, אחר כך מעבירה את זה לאחותי שהיא סופר דקדקנית, והיא גם בודקת את כל הספר שוב שאין שם איזושהי טעות, ועדיין יש תמיד טעויות. אני אומרת לך, חד משמעית, תמיד יש איזושהי התפלקות שלא שמנו לב אליה. אז תקשיבי, העניין הוא בסופו של דבר בין להוציא ספר, אם אני הולך להוצאת ספרים, ומוציא ספר כתוב, שזה יכול לנוע היום בין 15,000 ל-25,000, תלוי בכל מיני, כל כך הרבה דברים, מטורף. לבין ספר דיגיטלי שהעלות שלו, בוא נגיד אפילו אם השקעתי בהגעה ובגרפיקאי, זה לא מגיע לסכומים האלה, מדובר ב-1,500, 2,000 שקל, לא יודע כמה. כלומר, 3,000 שקל ספר דיגיטלי. זה בהנחה שאתה כתבת. כן, זה כן, בהנחה שאתה כתבת ואתה יצרת, לא תגיע ל3,000 שקל. כן. לא תגיע. אז השאלה שלי אם באמת כדאי להשקיע בספר כתוב, אם אני רוצה להוציא ספר באמת ולהשקיע את הכסף הזה, או להשקיע בספר דיגיטלי, אין ספק שבשניהם אני צריך שיווק, כי בשניהם אני אצטרך... חד לא. משמעית. חד בוא משמעית. בוא נגיד שספר דיגיטלי הרבה יותר קל, את יודעת, את רושם, אני תמיד רואה את הפוסטים האלה, אם לדוגמה עכשיו אני ארשום, מי רוצה ספר דיגיטלי חינם, איך להיות מיליונר בשבוע? אני אקבל 1,000 תגובות ואני אוכל לשלוח אותו 1,000, אוקיי? את יודעת איך נכון, זה לשלוח נכון, אותו. נכון. ספר עצמו, כשאני הוצאתי ספר, אז קודם כל אני לא מחלק אותו חינם, וגם את הספר הדיגיטלי, בוא נגיד, גם בשיווק, אפילו אם אני אבקש 15 שקלים על ספר. דיגיטלי. 15, שזה נראה לי נחמד, לא, מה אכפת לי שהם 5? אם אני אדע שזה מעניין אותי, אני אתן את ה-15 שקלים. ניתן לו את ה-15 שקלים. לעומת ספר כתוב שזה הרבה יותר פרוצדורה, כלומר, זה לשלוח אותו, וגם המחיר גם יהיה יותר יקר, והשיווק שלו, זה שיווק פה, צריך ללכת שיווק, זה לא צחוק, זה ספר. אתה מקבל ספר נכון. ליד. פה אני נותן לך את זה לאנדרואיד או בלפטופ, אתה קורא אותו. לחיצת כפתור. כן, בוואטסאפ זה אצלך, במייל זה אצלך, בכל אז מקום זה אצלך, אתה יכול לשים את זה גם בביו שלך לטובת נכון, העניין, ואז אנשים יכולים להוריד את זה בכלל, אם אתה נותן את זה כמה שנקרא תחילת המשפך השיווקי שלך של בואו ותכירו אותי, כי זה כבר מוכן, זה לא דורש ממך עוד השקעה של זמן, וזה כלי שימושי. אני באופן אישי מוכרת את הספרים הדיגיטליים שלי, אוקיי? אבל אני מסתכלת על אנשים אחרים שרוצים להוציא ספר דיגיטלי, גם יכולים למכור אותו וגם יכולים להשתמש בו באסטרטגיה שיווקית נכונה כתחילתו של המשפך. מה אוקיי. זה המשפך? זה מערכת היחסים עם הלקוח. אוקיי? היום דרך אגב, אם אני לא טועה, שהלכתי לברר בהוצאת ספרים, הוא אמר לי גם אתה מקבל את הגרסה הדיגיטלית שלו. כלומר, אין אתה, שום, אם הוצאת ספר שהולך לדפוס, אין שום סיבה לא להפוך אותו לקובץ דיגיטלי. נכון, שום סיבה. את אותו קובץ שהולך לדפוס אתה יכול להוציא בתור ספר דיגיטלי. אם כבר נכון, הוצאת ספר מודפס. נכון. אז בוא אני אשאל אותך, אנחנו עומדים לקראת סיום, למי היית וואי, ממליץ? הזמן עובר לי מהר מדי. כן. אז הייתי שואל, דרך אגב, למי היית, אנחנו מאמנים ומטפלים, האם את, כלומר, למי הייתה ההמלצה שלך להוציא את הספר הדיגיטלי? האם למאמנים בתחילת הדרך שרוצים למתג את עצמם, אוטוריטות? אה, אם אני מאמן נחשב, אני עדיין יכול להוציא ספר דיגיטלי, או שאני אוציא ספר, ממש ספר, את יודעת, ספר שיהיה על המדף, שאנשים יראו אותי, לא בדיגיטל במחשב, אני רוצה שהוא יהיה בספרייה של אנשים, שיראו את הספר שלי. זה דבר לא סותר את הדבר השני, אוקיי?
באופן אישי יכול להיות מאמן מתחיל שרק סיים את הפרקטיקום שלו ויש לו סיפור חיים פנומנלי. שעצם הסיפור, בהנגשה של הסיפור, בתוספת עם הידע, בתוספת עם האפשרות להכיר אותו ולעבוד איתו, יכול להיות משהו מטורף לגמרי. אוקיי? זה לאו דווקא רק בגלל שהתחלתי עכשיו לאמן, אז אני לא יכול להוציא ספר דיגיטלי. בולשיט, ממש ממש בולשיט. כשאני הוצאתי את הספר הראשון שלי, אני רוצה להגיד לך, אף אחד לא הכיר אותי, והספר הזה הכניס בחודשיים למעלה מ-31,000 שקל, שזה סכום מטורף לכל הדעות, אוקיי? ואף אחד לא הכיר אותי, והוא יצא בפרויקט של מימון של הקהל, ולא הייתי מאמנת מוכרת, אבל כן הכירו את הכתיבה שלי, שזה מה שתרם להצלחה של הספר הזה, אבל זה לא דבר שיכול לסתור דבר אחר. אתה מאמן מוכר, על אחת כמה וכמה כדאי שיהיה לך ספר. תראה, אלון אולמן, שאגב לא כותב את הספרים שלו, יש שם סופר צללים, ניר דובדבני, חד משמעית לא כותב את הספרים שלו, יש שם סופר צללים, ויש עוד רבים וטובים בתעשייה שמוצבים כמאמני על, עם ספרים ואפילו טרילוגיות, ספר ראשון, ספר שני, ספר שלישי, שלא הם כותבים את הספרים שלהם, אבל הם עומדים מאחורי האג'נדה, מאחורי השיטה, מאחורי הפרקטיקה של איך להגיע לאן שהם הגיעו, ומישהו אחר כותב ועושה את עבודת הצללים. ופה אין קשר לספר דיגיטלי או ספר מודפס. אתה מוציא מודפס, בטח שתוציא דיגיטלי. אתה מוציא דיגיטלי, לא חייב שתוציא מודפס אם אתה הולך על הז'אנר של ספרות אוטוריטה, של ספר אוטוריטה שמדבר על המקצועיות שלך ועל איך אתה יכול לעזור. אבל אוקיי, ועכשיו איך היית, אוקיי, בוא נגיד אני הוצאתי ספר דיגיטלי, הוצאתי, דרך אגב, איפה את בכל הסיפור הזה? כלומר, אם אני רוצה להוציא ספר דיגיטלי ואני פונה אלייך, איפה את בכל הסיפור? כלומר, איפה את בתהליך? איפה אני בתהליך? אז אני יכולה להיות בשני כובעים בתהליך. כובע ראשון זה באמת לתת לך את העזרה, שיחה ראשונה ויכולה להיות גם אחרונה, ולהסביר לך באמת איך לסדר את החומרים שלך, איך לכתוב את הפרקים שלך נכון בהתאם לבעיות שהלקוחות מגיעים איתם, איך לסדר את זה, לתת לך את כל העטיפה הזאת כשירות. שירות שני זה בעצם לעשות את הכל בשבילך. זה לשבת איתך, זה לספוק את הידע, זה להבין את הרעיון, זה להוציא מהרעיון הזה מוצר ולהגיש לך ספר דיגיטלי, ממש, ממש כמוצר מההתחלה ועד הסוף. זה שני הכובעים שאפשר לעבוד איתי בתחום הזה של הספרים הדיגיטליים. כלומר, אם אני בכובע השני רוצה שתרשמי לי את הספר הדיגיטלי, זה מספר פגישות, כלומר, כן, ממש את צריכה לדעת כל פרק, מה אני רוצה לרשום בו, אז כלומר, זה כמו שאת אומרת, את שואלת אותי שאלות, מקליטה את התשובות שלי, ולפי זה את אמורה לרשום את הספר שלי, נכון? בפועל. בדיוק. זה, מקבלת ממך גם את החומרים שלך, את מה כן. שאתה כתבת עד היום, את מה שאתה רוצה לעשות, אוקיי? זה בדרך כלל כדי ליצור ספר דיגיטלי עבור מישהו אחר מהאישיות שלו, אוקיי? כי אני בסופו של דבר בצל, אני לא בפרונט, כן? זה לשבת עם אותו אדם, עם אותו איש מקצוע, זה בדרך כלל לוקח לי בין 5 ל10 מפגשים, עד שאתה מקבל את המוצר המוגמר, שהוא בעצם לינק של הספר הדיגיטלי שלך עם הדף נחיתה שמוכר את הספר, אוקיי? עם הבידול של הספר, עם הלמה יקראו את הספר, כל העטיפה השיווקית בנוסף, וזה משהו שיכול לקחת בערך פחות או יותר בין חודש ל3 חודשים. אני כבר נזהרת בזמנים עם המלחמה הזאת, כי לפעמים זה לא פשוט להתעורר לבקרים של אזעקות. אני גרה בנהריה, אה, זה גם משפיע, אבל ככה אפשר לתקשר ולעבוד איתי, וכמובן בלי שום קשר לעבודה, אני תמיד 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 אשמח לעזור, אם יש שאלה, אם מישהו רוצה איזושהי הכוונה קטנה, להבין איך לגשת לזה, תמיד אפשר לפנות אליי, לכתוב לי, הרבה אנשים עושים את זה, משתדלת לענות לכולם, ואישית מאמינה שכל אחד יכול לבד, אבל לא כל אחד צריך לעשות את הדברים לבד, זה כן אני לא, חייבת להגיד. העניין הזה של לבד,
בוא נצא מנקודת הנחה שכל אחד יכול לעשות לבד, אבל לא לכל אחד יש את הזמן כן, בשביל זה. עם כל הכבוד, זה דורש זמן, ואין לנו זמן. נכון, ויש דברים ושירותים שכדאי לשלם עליהם, ולחסוך נכון, זמן, ולהתעסק במה שאנחנו טובים בו. זה אני כל הזמן לגמרי. אומר, בכל תחום, גם וזאת חינוך. השקעה שמחזירה את עצמה, ואתה יכול לראות את ההחזר השקעה לאורך השנה, ברגע שאתה, מספיק שאתה כותב בסוף כל פוסט את הנ"ב, מי שמתעניין רוצה לחקור קצת יותר, זה הספר הדיגיטלי שלי, מוזמנים לדבר איתי, מוזמנים לרכוש אותו, לעשות פה מבצע, לעשות שם הנחה, כל הזמן עם הלינק לספר הדיגיטלי, זה עובד מצוין, ולא מדובר בעשרות אלפי שקלים. בוא, זה בהחלט מחיר שהוא שווה לכל כיס. אני עכשיו מסיימת לכתוב ספר על 7 הרגלים אטומיים לאורח חיים בריא, וכמו שאתה יודע, אין לי שום קשר לא לתזונה, לא לאורח חיים בריא, למישהי שזה התחום המקצועי שלה, וזה כיף. זה כיף גם לי, וזה כיף בסופו של דבר למי שמקבל את הקובץ הזה ויכול לפתוח עוד ערוצי רווח, להגיע לעוד קהל, וגם למצב אותך אחרת. קצת יותר מעוד מאמן, או עוד יועץ, או עוד מגשר. זה כבר נראה אחרת שאתה אומר, אני אשלח לך את הספר הדיגיטלי שלי, זה נראה אחרת, זה נתפס אחרת. כן, כן, אין שום ספק, אם אני עושה את זה השוואה לאתר אישי, אין ספק שגם בסופו של דבר, במקום שאת מדברת שעות עם בן אדם, את אומרת לו, קח את הלינק, זה תלמד קצת ספר, עליי ואחרי זה נדבר. ואותו דבר בדיוק. גם ספר דיגיטלי. את יודעת, העניין הזה, שוב, שאלת אותי מה זה עושה לי שמישהו הוציא איזה ספר. את יודעת, אדם שהוציא ספר, מבחינתי זה אדם עשה מחקר, למד כמה דברים, כותב מתוך ניסיון אישי, ניסיון תעסוקתי, אה, הגיע לתובנות בסופו של דבר. כלומר, זה בן אדם עם עומק. עבורי זה באמת, זה בן אדם עם עומק שאני יכול, בוא נגיד, בשלב הראשון, כלומר, הוא כבר מקבל עליי פור על המתחרים שלו באותו תחום. זה נכון. העניין בסופו של דבר. נכון. זה העניין בסופו עכשיו של דבר. לדעתי במה שאמרת, בן אדם עם עומק, בן אדם עם עומק מקצועי, בן אדם שיש לו אג'נדה, שיש לו סיפור אישי, תיארת לדעתי 85% מאנשי הקהילה שלך. אני טועה? לא, ממש לא. וזה העניין של ההוצאה ספר דיגיטלי, באמת. אז קודם כל אני מציע לך לפרסם בקהילה את הנושא הזה של הוצאת ספר דיגיטלי, כלומר, הסבר למה כדאי להוציא ספר. כמובן דיברנו על זה עכשיו בשידור, אבל להטמיע את זה אצלנו בקהילה, כי אני חושב שמבחינת הקהילה שלנו יש לך קהל מאוד מאוד גדול, שאת יכולה, כלומר, שהוא יהיה עבורך קהל פוטנציאלי להוצאת ספרים דיגיטליים. בהחלט. אז, אה, אז מה שאני מציע לך בקהילה, פשוט מאוד להעלות פוסטים בתחום של הספר מומחיות דיגיטלית, ולאט לאט אנשים, אני מאמין, יהיו בתוך זה. זה העניין, כי אני בכיף, חושב שבאמת זה תודה על חשוב. הבמה. תודה על כן, הבמה, זה לא ברור כי, מאליו. כי מקצועים ומאמנים זה תחום ההתמחות שלהם. יש לנו מטפלים ומאמנים בהמון תחומים, אם זה הדרכת הורים וקשב וריכוז והתמכרויות וטראומות ופגיעות בהורים וזוגיות וילדים מתבגרים ונוער בסיכון. יש לנו אין סוף התמחויות שכל אחד יכול או יכולה להוציא ספרי התמחות בתחום שלה כדי למתג את עצמה, לשווק את עצמה בצורה טובה יותר. אה, ולהרוויח עוד כסף בלי למכור את הזמן, כי תאר לעצמך שאותה אשת מקצוע בתחום, אמרת הפרעת קשב וילדים, הרי כל הזמן מגיעים אליה פחות או יותר אותם תלונות מהורים שונים, נכון? וסתם לדוגמה, מה לעשות אם הילד שלי מתקשה להתארגן בבוקר, אוקיי? מספיק שהיא לוקחת נושא כזה, בוער, כואב, מפרקות אותו ביחד, יוצרות 10 פרקים על הנושא הזה, ותתי נושא, וכותבות אותו, ומוציאות אותו החוצה. מה הוצאנו החוצה? זהב טהור.
זהב טהור להורים כרגע שוואלה, אולי הם לא יכולים לעמוד בשעת אימון, אבל כן יכולים להשקיע את ה-39, 49, 79, whatever, לרכוש את זה, יצרנו עוד ערוץ רווח, ההורים האלה הכירו אותה, למדו לסמוך עליה דרך הספר הזה, כשיהיה עוד פעם איזשהו משהו בוער עם הילד, היא תעלה ראשונה, כי היא כבר בתוך התודעה, כי הם קראו אותה, והיא נתפסת בעיניהם כסמכות, אז זה כבר ממצב אותה אחרת לגמרי. ולא נדבר על כל עולמות התוכן האחרים שדיברת שמאוד יקרים לליבי, נושא התמכרויות, נושא זוגיות, טראומות כאלה ואחרות, סטרסים כאלה ואחרים, אין סוף לאפשרויות של יצירת ספרים דיגיטליים שיכולים לעשות הרבה טוב בעולם. נכון, ואני חושב 80% מחברי הקהילה יכולים להוציא ספר דיגיטלי, סיפורים מהקליניקה. 10 פרקים על 10 סיפורים, לגמרי, 10 סיפורים, כל סיפור ניתוח אחר שלהם, ספר דיגיטלי, סיפורים מהקליניקה. זה משהו, מהמם, זה אין סוף, זה אין סוף רעיונות נכון. איך להוציא ספרים דיגיטליים באיזה נושא, בכל תחום שלך, בתחום ההתמחות שלך, אתה יכול להוציא ספר דיגיטלי 1 ו-2 ו-3, וזה פותח המון המון אפשרויות, וגם נכון. הספר הזה בסופו של דבר יכול להגיע למקומות שאתה לא מאמין שהוא יכול להגיע אליהם, ולפתוח לך דלתות לכל מיני ארגונים, אין ספור, אין ספור, אין באמת, לזה סוף. אין אין לזה לזה סוף. סוף. אני רוצה להגיד לך שבסיום כל הרצאה שלי, אני גם מרצה, אני מספרת את הסיפור האישי שלי בכל מיני מקומות בארץ. אין הרצאה שבסופה לא נמכרים ספרים. אני תמיד אומרת, אני לוקחת איקס על ההרצאה, איך אני יודעת שההרצאה הייתה טובה? כי יש כמעט את אותו איקס מבחינת סכום של מכירת הספרים, כי אנשים רוצים עוד לקחת משהו ממך. כשאתה מעביר מסר, כשהמסר נכנס ללב של מי ששומע אותך, בן אדם באופן אוטומטי רוצה עוד ממך, אתה כותב תובנות, אני רוצה עוד ממך, לא מספיק לי תובנה אחת ביום, אני רוצה להעמיק יותר, לקרוא יותר, מתחילה לחפש, וואלה, אין לי, מה אני עושה עם זה עכשיו? אנשים רוצים עוד, כשמשהו טוב להם הם רוצים לקחת עוד מאותה חוויה, ופה ספר הוא בהחלט עונה על צורך שהוא חשוב מאוד בעיניי, ובכלל, טוב, אז עברה לנו שעה, עברה לה שעה כבר. אה, ככה. כן, שעה במקום, התנתקנו קצת מהחדשות, מהמציאות, דיברנו על תחום ונושא שבאמת אמור לקדם אותנו בתוך, זה, זה נושא אחד שאמור לקדם, יש עוד כל כך הרבה צעדים שאמורים לקדם אותנו. את יודעת, אנחנו, ב-19 לשני יש לנו את הכנס במכללת יוזמות על השיווק ויזמות, ואנחנו באמת נדבר על התחום הזה מכל כך הרבה כיוונים, איך אנחנו יכולים לקדם את עצמנו אה, בעזרת שיתופי פעולה. ואני שוב אומר, הקהילה שלנו, צריך להיכנס לקהילה, ואני אומר, פשוט מאוד, את לא, את או כל מיני אנשים אחרים, הקהל של הקהילה שלנו זה הפוטנציאל הענקי, ענקי, ענקי עבורכם. וצריך לקרוא פוסטים ולהבין, כלומר, ולהבין כל אחד ואחת לאיזה כיוונים היא הולכת, ולכוון אותה בעזרת השהות שאת נותנת, וזה להקדיש, אני אומר, איך אני אומר, כל יום יש לי איזה שעות מסוימות שאני מקדיש לדברים אחרים. ממש, אני מקדיש אותם. ללימוד. יש לי שעה ביום ללימוד דברים שאני רוצה ללמוד. וברגע שזה נכנס לי ללוז, אז אני עושה את זה, וזה תורם לי המון. ואני אומר שוב, אני לומד מאנשים. אין טעם להמציא את הגלגל. יש אנשים כבר שצברו את הידע והניסיון, וצריך ללמוד מהם. אני לא צריך ללמוד מחדש. ממש לא צריך ללמוד נכון, מחדש. מסכימה פשוט מאוד, מאוד. יש אנשים שכבר יכולים לקצר לי את הדרך ב-50%. צריך רק קצת לקרוא ולהתעמק, ואני לא מדבר על להיכנס לשידורים של זומים וכל מיני, יש בכל שנייה נתונה היום עשרות שידורים בכל התחומים שרוצים. ואפשר ללמוד מזה המון, נכון. במקום להתעסק עם שטויות, טלוויזיה ונורא. לא רואה כן. טלוויזיה, לא יכולה להעיד, מעדיפה באמת
אישית אני בן אדם אוטודידקט שלומד לימוד עצמאי, זה הרבה יותר קל לי מאשר במסגרות בדרך כלל מסודרות, למעט הלימודים המקצועיים וההסמכות המקצועיות. בהחלט ממליצה ללמוד, להתפתח, לא לפחד, שום דבר לא יכול להיות סוף העולם, לנסות, למתוח את הגבולות של עצמנו, לא תמיד בהתחלה זה קל, אבל אתה יודע, תמיד אומרים, ההתמדה היא אם כל ההצלחות, וזה, וזה תמיד מה שלוקח, להתמיד, הצלחה מגיעה עם התמדה בדרך כלל. מעולה. אז קודם כל, לפני שנסיים את ההקלטה, אני רוצה להגיד תודה לחגית לב על השידור הזה, ספר מומחיות דיגיטלית. דרך אגב, את יכולה לרשום בצ'אטים, בצ'אט, את הקישור לפלאפון שלך, לאתר שלך, תרשמי עכשיו. תרשמי עכשיו כיף. ותכניסי את זה. אה, אני רוצה להגיד תודה לקהילה המקצועית ולמטפלים ומאמנים. ניפגש בשידור הבא.